במשפחת תבורי אין רגע דל. אביבה תבורי גרמה אתמול למבוכה כשהתחייבה בשם בנה וללא ידיעתו שהוא ושותפו סטטיק יופיעו במסיבת בת המצווה של אחותו זוהי. בתמורה היא קיוותה לקבל את חלל המועדון בחינם. הבעיה היחידה היא שאביבה לא עדכנה את בנאל בפרטים והבטיחה לו שהאירוע יהיה אינטימי וסגור לתקשורת. מה העניינים? בנאל, מה קורה? למה אתה כועס? די, נו, בחיית, די, פעם אחת בלי מצלמות. בתוך המועדון התפתח ביניהם ויכוח סוער, הפעם רחוק מעיני המצלמות. בסוף חיבוק חם מאחותו הקטנה קצת הרגיע אותו, אבל הערב הסתיים בלי הופעה של בנאל, ואימא שלו נאלצה לשלם עבור המועדון אחרי שקיבלה 30% הנחה. אתה בסדר עכשיו? אני מדהים כל הזמן חיים שלי. מטעמו של בנאל נמסר. בנאל הגיע במטרה לשמח את זוהי היקרה, ולא לקח הופעה באותו ערב על מנת לבלות בחיק המשפחה ללא שותפו המוזיקלי סטטיק. חשוב לציין כי מבחינה מקצועית מובהר וידוע כי בנאל תבורי הוא חלק מהצמד סטטיק ובנאל, וללא סטטיק לא יכולה להתקיים כל הופעה. סטטיק לא הוזמן לאירוע ולא תוכננה הופעה במקום. בין בנאל לאימו הובטח כי מדובר באירוע משפחתי אינטימי וכי לא תהיה תקשורת במקום. את לא חייבת לי כלום, גם אם בחרת לעזוב ולקום, לא אמרתי לך שום דבר.